איוש. החצאית שאנחנו הולכים לבחור היום היא חצאית קומות מלמלות, ויש לה גם גסקה, או בעברית ערכית, זאת אומרת החלק שצמוד יחסית לירכיים. למה צמוד יחסית? כי אנחנו הולכים להשתמש בגומי, אנחנו לא עושים פנסים ואנחנו לא עושים רוחסן. בעצם החצאית הזאת אנחנו נוכל ללבוש אותה בעזרת הגומי הרחב שאנחנו נכניס בתוך קו החגורה, והחצאית הזאת בעצם מורכבת מ4 מלבנים. מי שרוצה לחסוך עבודה ולעשות את הערכית ואת ההמשך של החצאית מאותו הבד אפשר. אני גזרתי את זה מ4 חלקים והשתמשתי פה בחלק של בטנית. אז ככה, החלק העליון, החלק של הערכית, הוא בעצם היקף הירכיים שלך פלוס 2-3 סנטימטר לנפילה חופשית, כדי שאפשר יהיה באמת ללבוש אותה באופן חופשי ושהיא לא תיצמד לגמרי, אבל היא כן פיט על הגוף, לא צמודה אבל מותאמת. הרוחב של הפס הוא 20 סנטימטר. אני לקחתי 20 סנטימטר לגובה ממוצע, שזה 1.65 מטר, 1.68 מטר, 1.70 לאישה. אפשר כמובן לקחת פחות. למה 20 סנטימטר? כי החצאית שלי במצב מוכן תהיה 45 סנטימטר. זאת אומרת, היא, כמו שאמרתי, לגובה ממוצע, היא תהיה מעל הברך קצת. עכשיו, החלק העליון, החלק של הערכית, יש בו גם קיפול וגומי, לכן אנחנו עושים תוספת. יש לנו את הרוחב, כמו שאמרנו, היקף ירכיים פלוס 2-3 סנטימטר, ופלוס כמובן סנטימטר מכל צד לתפרים. אז יש לנו את המלבן של הערכית, של הגסקה, יש לנו את המלבן של ההמשך, שהוא בעצם משמש אותנו כבטנה שמתחת למלמלה, ויש לנו את שני הפסים של המלמלות. אני בחרתי הדפסים של אותו הבד בדיוק, אבל בשני הדפסים שונים. הפס הזה הוא לכל הרוחב של הבד. הרוחב של הבד שלי הוא 1.5 מטר, אז פשוט לקחתי פס רוחב, הנה הבטנה, האמרה, סליחה. יש לי כאן פס של 17 סנטימטר רוחב ו1.5 מטר אורך, והפס השני בדיוק אותו דבר, 17 סנטימטר ואורך כל רוחב הבד, 1.5 מטר במקרה שלי. אפשר גם 1.40 מטר או 1.30 מטר. בעיקרון, אם אנחנו עושים, אם היקף הירכיים שלי לדוגמה הוא 95, אז אני אצטרך כמינימום כהיקף וחצי כדי שיהיו לי קיבוצים. אנחנו הולכים קודם כל לעשות עיבודים, קודם כל לעשות אוברלופ או זיגזג בקצוות של הפסים שלנו, של כל הפסים. אני הולכת עכשיו לעשות אוברלופ או זיגזג למי שיש מכונה ביתית על צד אחד של כל פס. על הצד הארוך. אחרי שעשיתי את האוברלוק, אני הולכת עכשיו לחבר את כל הפסים שלי למצב של טבעות סגורות. זאת אומרת שאני לוקחת, אני בודקת קודם כל מה הצד היפה של הבד. במקרה של הבד שלנו החלק יותר הוא היפה יותר, או שאפשר לראות את זה לפי האמרה. אם אנחנו מסתכלים על האמרה, הצד ממנו דקרו את החורים, הצד החלק יותר של האמרה הוא הצד היפה תמיד בכל הבדים, והצד המחוספס יותר, הצד שרואים בו את הבליטות של החורים, הוא הצד הלא יפה.
אז אנחנו לוקחים יפה ליפה, אנחנו מסמנים קו של סנטימטר מהקצה, מי שזקוקה לסיכות כדי לתפור, אנחנו שמים סיכות נגד כיוון התפירה. רוב המכונות הביתיות מדלגות על הסיכות, יפה, כאשר הסיכות הן במצב הזה. אני מכניסה את הסיכה 3 פעמים. פנימה, החוצה ושוב פנימה. כאמור, את כל הפסים שלי אני סוגרת באותו האופן. תפר חיזוק אחורה בהתחלה ובסוף של כל חיבור. את אותה הפעולה כמובן אפשר לעשות במכונה ביתית. כמו שאמרתי, המכונות המודרניות יותר, מודרניות הכוונה שלי היא משנות ה-90 ומעלה פחות או יותר, יודעות לתפור את התפרים ולדלג על סיכות, כאשר הסיכות הן מונחות אנכית לכיוון התפירה. אחרי שהוצאתי את כל הסיכות, וידאתי שאין כמובן, אני הולכת לעשות אוברלוק או זיגזג במכונה תפירה ביתית, כדי לעשות עיבודים לקצוות של כל הדברים שעשיתי. אני לוקחת את הפסים המודפסים שלי, אלה שנועדו להיות מלמלות, קומות עם קיבוצים, ואני לוקחת את הצד המעובד שלהם, את הצד של האוברלוק, ומכינה מכפלת של סנטימטר. מקפלת את הקצה ושמה סיכות לכל האורך.
מי שלא זקוקה לסיכות, כמובן לא חייבים לשים בכלל. אפשר גם להשתמש בסימונים שיש על המכונה עצמה. אחרי שעשיתי מכפלות של סנטימטר, אפשר גם קצת פחות, בשני הפסים שנועדו להיות המלמלות המקובצות, הקומות המקובצות של החצאית שלנו, אני הולכת לעשות תפר קיבוץ בחלק הפתוח, בחלק הלא מעובד של הפס. אני צריכה לתפור לצורך הקיבוץ קו מסביב לכל הטבעת הרחבה הזאת. כדי שיהיה לי תפר קיבוץ במכונה תעשייתית, אני פשוט מגדילה את התח, ובמכונה ביתית גם כן. וגם במכונה ביתית רצוי לשחרר את המתיחה של החוט העליון. כדי לראות שהמכונה הביתית באמת מכווצת, אם אתם לא מכירות לגמרי את המכונה שלכם, אז רצוי לוודא על חתיכת בד אחרי שמשחררים. בדרך כלל המתיחה הסטנדרטית היא 5 במכונה ביתית, ומשחררים את זה ל2, 1, 3 או אפילו 0, תלוי בסוג של מכונה, וכמובן רצו לנסות על חתיכה. אנחנו פשוט תופרים תפר בלי חיזוק. שימו לב שגם בסוף התפר אנחנו משאירים זנב של חוט כרגיל אחרי המחט של המכונה, אבל גם זנב של חוט בבד כדי שיהיה לנו אחר כך במה למשוך שנרצה לקבץ. עכשיו אנחנו תופרים גם תפר שני צמוד לתפר הראשון שתפרנו הרגע, בדיוק באותו האופן. חשוב להקפיד לא להצליב בין התפרים, לא לעלות עם התפר השני על התפר הראשון. עכשיו אנחנו יכולים למשוך בשני החוטים ביחד, בשני החוטים העודפים של שני התפרים. מצד אחד אני מושכת ומקדמת את הקיבוצים שלי בלי שנוצרים גושים, אלא אני מפזרת את זה לכל האורך פחות או יותר בתור התחלה לגודל הרצוי, לקיבוצים הרצויים. מהצד השני אפשר למשוך בנפרד, לוקחים את החוטים ומושכים. אם אתם תופרות במכונה ביתית, כנראה שהחוטים שתצליחו למשוך בהם בקלות יהיו החוטים שמתחת. החוט התחתון הוא זה שתוכלו למשוך בו במידה ושחררתם את המתיחה של החוט העליון. אנחנו מקבצים בצורה פחות או יותר אחידה כדי לגרום לקיבוצים להיות יפים
אחידים, אנחנו נצטרך גם לעבור שוב ולבדוק את מה שעשינו עכשיו בשלב של חיבור של הסיכות. עכשיו אני עושה את אותה הפעולה עם הפס השני. אחרי שיש לנו את שני הפסים האלה מקובצים יפה, אנחנו לוקחים את הפס שנועד להיות הפס התחתון, שמים את השני רגע בצד, ואנחנו לוקחים את החלק שלנו של הבטנית. במקרה שלי היא בטנית שקופה, מנקים אותה מחוטים ככה, ואנחנו מחברים תפר לתפר, יפה ליפה. זה הצד היפה שלי כרגע, כן, איפה שהתפר נסתר, יפה ליפה. בצורה כזאת. בבטנית כרגע אין אוברלוקים, אז שני הצדדים שלה אותו הדבר, וזה לא משנה מה הצד. אז אנחנו מחברים יפה ליפה עם סיכות בקצה. חשוב מאוד לבדוק שהגודל של הבטנית מותאם לפס שלנו אחרי שהוא כמובן במצב מקובץ. ותוך כדי שאנחנו שמים סיכות, אנחנו בודקים שהקיבוצים מקובצים בצורה אחידה, שאין לנו פתאום גוש או קרחת באיזה מקום שהוא ללא קיבוצים. צריך לפזר את הקיבוצים בצורה כמה שיותר אחידה, לכן עשינו גם את הקיבוצים בשני חוטים, כדי שהם יהיו יחסית יציבים. ונוכל לשחק עם הגודל ועם המיקום. אנחנו שמים את הסיכות בצורה כזאת, קצה לקצה. הבדים נוטים להתגלגל, במיוחד הבד שהוא מקובץ, החלק שהוא מקובץ כבר, אז להקפיד שהם אכן קצה לקצה, וששום דבר מיותר כאן לא יתקפל ולא יתגלגל. אנחנו שמים את הסיכות נגד כיוון התפירה. זאת אומרת, אם התפירה שלנו תהיה במצב הזה, בכיוון הזה, אנחנו שמים את הסיכה 1 פנימה, 2 החוצה, 3 שוב פנימה, בצורה כזאת, את כל הסיכות. מסביב להכל, והולכים לתפור את החלק. מחזירים את המכונה למצב תפירה רגיל, כמובן את המתיחה אם שיחקתם עם המתיחה. חשוב לי לציין שבמכונה התעשייתית צריך לשחק עם המתיחה בזהירות, גם פה יש סימנים בדרך כלל, וצריך לזכור כמה סובבנו, אם זה רבע סיבוב או חצי סיבוב או סיבוב מלא, כדי לזכור להחזיר את המצב לקדמותו, כי ברוב המכונות באמת אין סימנים של מספרים. חשוב להחזיר גם את גודל התח למקום במידה ושיחקנו בו. עכשיו, התפר שאני הולכת לתפור עכשיו הוא תפר חיבור רגיל, והוא כמובן סנטימטר מהקצה. גם אם שמנו סיכות, אנחנו תופרים, ותוך כדי תפירה עושים בדיקה נוספת, שהקיבוצים הולכים בצורה אחידה. אחרי שתפרנו את החלק הזה, הוא עכשיו מחובר, כן? הנה, ככה נראה התפר שלנו. אנחנו לוקחים אותו ומלבישים עליו, בדיוק כמו שזה יהיה במצב מוכן, מלבישים עליו את הקומה השנייה. כמובן שרצוי להניח גם כאן תפר לתפר. רק שבמקרה הזה אנחנו עובדים על הצד החיצוני ישר. זאת אומרת שבחוץ הצד היפה. אז אנחנו מלבישים את הקומה השנייה ומהדקים אותה עם סיכות. ולאחר מכן אנחנו נצטרך להלביש גם את החלק של הערכית, גם את החלק של הגסקה. כמובן שאפשר לעשות את זה בתפר אחד, בצורת סנדוויץ',
אני ממליצה לעשות את זה בשני תפרים, מכיוון שיש לנו כאן קיבוצים, וכדי שהקיבוצים יהיו אחידים ושום דבר לא יתקפל בפנים, לא כמו שאנחנו רוצים, אז אני ממליצה קודם כל לחבר את הקומה המקובצת שלנו, ורק לאחר מכן לחבר גם את התפר של הקומה העליונה, שהיא בעצם ירקית, גסקה. אז אני שמה סיכות מסביב להכל והולכת לתפור. עכשיו יש לנו את החלק הזה תפור. הנה, תפרתי גם את התפר של המלמלה העליונה. כל החלק הזה עכשיו מחובר, ואנחנו הולכים להוסיף את הקומה העליונה שהיא בעצם הירקית, הגסקה שלנו. אנחנו הולכים לתפור אותה, קודם כל לחבר כמובן עם הסיכות, פנים לפנים. שימו לב שאת החלק המעובד אנחנו משאירים אותו לא מחובר. הוא יהיה המכפלת שלנו בשביל הגומי. תפר לתפר. כאשר החלק המקובץ, הקומה המקובצת, נשארת בין השכבה של הבד לבין השכבה של הבטנית. בצורה כזאת. ואנחנו יכולים לשים סיכות, אנחנו יכולים גם לתפור את זה בלי לשים סיכות. אפשר להיעזר בתפר שהרגע תפרנו אותו, תפר של החיבור של החלק המקובץ, ופשוט לעבור עליו שוב במדויק על אותו התפר. במכונה ביתית רגילה כמובן, או במכונה תעשייתית עם תפר ישר. בתפירה כאמור אנחנו צריכים לוודא שכל השכבות נמצאות, כל השלוש שכבות, ושאין לנו איזושהי תפיסה שלא תפסנו את החלק המקובץ במקום שהוא לא נועד להיות בו, ואנחנו תופרים כאמור על תפר החיבור מהצד של הבטנית, מהצד הישר, כאשר החלק המקובץ נמצא בתוך הסנדוויץ' שלנו. מדי פעם אני מסתכלת ובודקת שלא תפסתי שום דבר מיותר. וזו התוצאה. אפשר להפוך ולראות שהחצאית שלנו מתחילה לקבל צורה. יש לנו כבר את כל השלוש קומות מחוברות. אנחנו עכשיו הולכים לעשות אוברלוק לשני התפרים שיש לנו כרגע, שהם התפרים של החיבור של החלקים המקובצים. התפר הזה והתפר של המלמלה התחתונה מבפנים. אנחנו עושים אוברלוק או זיגזג בקצוות ומנקים את כל החוטים. תראו איזה יפה היא מבפנים. יפה כמעט כמו מבחוץ. וככה היא נראית מבחוץ. עכשיו מה שנשאר לנו זה לעשות את המכפלת בשביל הגומי. את הגומי אנחנו מודדים לפי קו המותן, או איפה שאנחנו הולכים ללבוש. מי שהולכת ללבוש את החצאית גבוה יותר, אז כמובן יותר גבוה, בחלק קצר של הגוף. מי שהולכת ללבוש את קצת על הבטן, אז מודדים את הגומי לפי הגודל, עם קצת מתיחה שיהיה נוח, ומשאירים 2 סנטימטר לחפיפה כדי שנוכל לתפור את הגומי עם עצמו. השיטה המתקדמת יותר היא באמת לסגור את הגומי קודם, לתפור אותו ולתפור אותו תוך כדי תפירה. אני אראה את השיטה הזאת. השיטה היותר קלה למתחילים היא קודם ליצור את המכפלת בגודל של הגומי, לקפל
את רוחב הגומי מלמעלה של החצאית, לשים סיכות ולתפור תפר על קו האוברלוק. לאחר מכן, אחרי שהשארנו חור קטן לא תפור, פשוט להשחיל את הגומי עם סיכת ביטחון בצורה כזאת, סוגרים את הסיכה ומשחילים כאשר התעלה תפורה. עכשיו אני אראה היום את השיטה הטיפה יותר מתקדמת, שיטה שמשתמשים בה. בדרך כלל אפשר לנסות אותה, היא לא מאוד מסובכת. אנחנו קודם כל תופרים את הגומי עם עצמו למצב של טבעת. בצורה כזאת. ואז אנחנו לוקחים את החצאית, מניחים את הגומי שלנו בתוך המכפלת. חשוב מאוד להשתדל לא לתפור על הגומי, לא לתפוס את הגומי בתפירה. ואנחנו מתחילים לתפור. זאת אומרת שהמכפלת שלנו צריכה להיות כחצי סנטימטר רחבה יותר מרוחב הגומי. אנחנו מתחילים לתפור בהתחלה רגיל. על קו האוברלוק. ברגע שהתפירה נהיית קצת לא נוחה, שימו לב, אנחנו מושכים בגומי ומעבירים את החלק המקובץ אחורה, כדי שמה שישאר לנו פה באזור של התפירה יהיה החלק הישר בלי הקיבוצים, ושיהיה נוח לתפור על קו האוברלוק. מיישרים, מסדרים שיהיה נוח, ואפשר להמשיך. את אותה הפעולה כמובן אפשר לעשות בקלות במכונה ביתית, אין שום הבדל. אפשר לקראת הסוף גם קצת למתוח את הגומי עצמו. ואנחנו מסיימים עם חפיפה. עולים על ההתחלה של התפר, וככה נוצר לנו בעצם חיזוק. מנקים את כל החוטים כמובן, והחצאית שלנו מוכנה. אפשר לפזר קצת את הגומי, וזו החצאית המוכנה שלנו. רצוי ומומלץ לגהץ גיהוץ ראשון כדי לשטח את כל החיבורים ואת המכפלות.